הם באמת לא רואים את המציאות הפיזית כדבר מהותי, הם באמת לא רואים את זה ככה, הם מתייחסים למדענים, נגיד לביולוג או לכימאי או לפיזיקאי, כמו נגיד שאירופאי רואה ילידים ברברים, כאילו ככה הם באמת חושבים, המהות מבחינתם זה החברה, זה המבנים, התפיסות החברתיות בכללותם, הם חושבים שהם תופסים את זה, הם חושבים שהם רואים את הכוחות החברתיים, את הנורמות האלה, בתור הדבר העיקרי שקולה את האוכלוסייה בתודעה כוזבת. זה הדבר המרכזי, וזה הדבר שחייבים בכל מחיר לשבור. שלום, שמעתם פעם על מושג מדעי הרוח, מדעי החברה? אני בטוח שכן, מי לא שמע. אבל כשאנחנו מדברים על הדברים האלה בתור מדע, בדרך כלל מה שאנחנו מתכוונים להגיד זה שיש שימוש בלוגיקה ובהיגיון בתחומים האלה. ויש דרך מאוד מסוימת, מדעית, גם אם לא כמו מתמטיקה, אבל דרך מדעית מקובלת, לכתוב מאמרים ולכתוב ספרים שקשורים למדעי הרוח ומדעי החברה. בשנים האחרונות, הנאו-מרקסיסטים נכנסו לתחומים האלה והשחיתו אותם עד כדי כך שכיום הם מהווים סכנה לא רק למדעי הרוח ומדעי החברה, אלא לעצם היכולת לנהל דיון פתוח בחברה חופשית תוך שימוש בלוגיקה. כך שאם מישהו אומר שהוא אישה, אז אנחנו יכולים לבוא ולדבר איתו ולנסות להבין האם הוא מרגיש כך, האם הוא מרגיש אחרת, מה בעצם הוא טוען, מבלי שיקראו לנו גזען. שלום צבי שלם. שלום תמיר. אז בשיחה הקודמת דיברנו על זה שמספר אנשים רדיקליים מאוד קטן של אקטיביסטים מטורללים, שזאת האמונה אפשר להגיד אפילו הדתית שלהם, באים ומשפיעים על כלל החברה, ובשיחה הזאת מה שאנחנו מעוניינים לעשות זה בעצם לראות איך הם משתמשים בכלים של ביקורתיות ולוגיקה על מנת להשפיע על כלל החברה, ולהרוס לנו אולי את הדבר שהכי יקר לנו אחרי עידן הנאורות, השימוש בתבונה והשימוש בשיח פתוח על מנת להתקדם, על מנת להגיע למקומות נאורים יותר. כן. אז אם נכנסים באמת לעומק של התפיסות האלה, קראתי להם אקטיביסטים, זה בעצם ההוגים הגדולים של התיאוריה הביקורתית. אחד ההוגים האלה הוא נגיד מרקס הורקהיימר וגם תיאודור אדורנו. אז הם בעצם כותבים במפורש, מסבירים לנו מה זה התיאוריה הביקורתית, והם בעצם ממש אנטיתזה לחשיבה לוגית. הם בעצם נגד הדבר הזה. כלומר, קשה לנו לעכל שזה מה שהם אומרים. אבל, זאת אומרת, מה זה נגד חשיבה לוגית? הרי הם באים, כותבים מאמרים, הם כותבים דברים מנומקים, הם לא, אתה יודע, נערים שמתפוצצים בטיקטוק על, הדבר הזה נורא, אבל כאילו, איך זה בדיוק עובד? איך אפשר להשמין חשיבה לוגית? כן, אז זה הקטע, שהאמירות שלהם באמת כל כך חריפות, כאילו באמת קשה לעכל שזה מה שהם אומרים, אבל זה באמת מה שהם אומרים. נגיד, יש למרקס הורקהיימר ותיאודור אדורנו, ספר שנקרא הדיאלקטיקה של הנאורות. ושם הם תוקפים את העקרונות יסוד של הנאורות, שזה ממש תוקפים את הרעיון של חשיבה רציונלית, והם תוקפים את התשתית של המדע האמפירי, אבל הם הולכים יותר אחורנית, הם בעצם הולכים אחורה עד אודיסאוס, כאילו מגיעים עד אליו, ואומרים, הוא בעצם מייצג התחלה של חשיבה ביקורתית, זה שהוא עושה מניפולציה לאלים, זה שנגיד יש מקום שאסור לעבור בו, כי יש בו סירנות צורכות, אז אודיסאוס עשה כל מיני טריקים, ועשה מניפולציה, והם מתרגמים את המניפולציה שהוא עושה על האלים, כמניפולציה לטבע, ואז הם ממשיכים את זה למניפולציה לאנשים אחרים, ואז על עצמך, ואתה כאילו... אז אודיסאוס הוא רע? כן, כן. אבל הוא רק רצה, מה שנקרא, אתה יודע, הדבר הזה תמיד, רק רציתי לחזור הביתה בשלום ממלחמת טרויה. כאילו, מה הבן אדם רצה? נכון, היה לו מכשולים, והסיפור הזה של החזרה הביתה, אפשר להגיד, הוא אחד הסיפורים, אולי אחד מה5 הסיפורים הכי חשובים בתרבות המערב, השיבה הביתה, השיבה אל המקום השלב והרגוע מהמלחמה שהייתה, אבל גם השיבה הזאת היא לא פשוטה, ואף פעם אי אפשר באמת לחזור, או אי אפשר לחצות את הנהר פעמיים, אתה יודע, יש המון רעיונות שנמצאים בתוך אודיסאוס. אז היו סירנות שעמדו לגרום לספינה שלו להתנגש בסלעים, מה יש לאדורנו והורקהיימר נגד? אוקיי, אז מה שהוא עושה שם, נזכיר, הוא עשה מין טריק כזה, הוא רצה לשמוע את הסירנות, אבל לא לשחות אליהם, כי הוא ידע שזה מוות, אז הוא ביקש שיקשרו אותו,
ולשאר המלאכים בספינה שישימו אטמי אוזניים. אז הוא בעצם יכל לשמוע את הסירנה, ולא להסתחף. אוקיי, עכשיו, אבל הגישה הביקורתית הזאת היא מאוד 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 צינית. כלומר, הם אומרים, אודיסאוס, הוא מייצג את הבורגני, שמצדיק את ההון שלו בעזרת הסיכונים שהוא לקח. זו גישה מאוד מאוד צינית, וכל הזמן הם מחברים את הרעיון של, הם מקשרים רציונליות למניפולציה, שזה דווקא בעיקרון משהו שאתה יכול להבין. אם מנסה רגע להתחבר לראש שלהם, אפשר להבין את זה. נגיד, אם אתה באמת רק חושב על איך אני עושה מניפולציה לחומרים, או איך אני מסתכל על בני אדם, איך אני עושה להם מניפולציות, אז אם אתה רק חושב מונחים טכניים כאלה, אז אתה בעצם כן מאבד משהו, ובזה הם באמת צודקים. כלומר, אם אתה רק חושב מונחים של הטכניקה, של איך אתה מפעיל דברים בעולם, כן יש משהו שהולך לאיבוד, ועל זה כן נכון לתת את הדעת. אבל הם לוקחים, במקום לנסות להשלים את החשיבה הרציונלית הזאת, שיודעת לעשות מניפולציה על הטבע, במקום לנסות להשלים את זה, הם ממש מתנגדים. אבל מה הקשר של זה ללוגיקה? כאילו מה, באמצעות זה שהוא אמר, אוקיי, בוא נחשוב איך אני יכול לעקוף את הסירנות, זה בעצם, אני חושב שכל אחד מאיתנו משתמש בחשיבה, אתה יודע, גם אם לא רציונלית של מכונה או כזאת נקייה מרגשות, אנחנו משתמשים בחשיבה רציונלית כל הזמן בשביל להגיע מאלף לבית. זאת אומרת, אין באמת חשיבה לגמרי לא רציונלית, חוץ מאשר אצל אנשים שהיינו קוראים להם אולי משוגעים, או אנשים שהם בדרך להתאבד. זאת אומרת, בדרך כלל, ברוב הזמן, רוב האנשים פועלים למען הטבת מצבם, מקסום העושר, וזהו, כאילו, איך אפשר בכלל להתנגד לחשיבה רציונלית או לוגית? כלומר, גם אותם אקטיביסטים, בסופו של דבר, כשהם מנסים לחשוב איך לממש, איך לקדם את האידיאולוגיה שלהם, הם מפעילים חשיבה רציונלית. כן, כן. בגלל זה באמת זה כל כך קשה לתפוס את זה, כי זה כל כך זר, גם תיאורטית וגם כאילו, רגע, אם אתה רוצה להכין חביתה, אז יש לך רצף פעולות שגם אתה עושה. אז מה הבעיה? אז מה בעצם אתה מתנגד? אבל ההתנגדות היא משהו שכן אפשר להתחבר עליו, למין היפר רציונליות כזאת, שאנחנו יכולים להבין מישהו שרק חושב טכני ומפספס איזשהו משהו בחיות האנושית, אפשר להבין את הדבר הזה, אבל הם מכוונים את הביקורת שלהם על התהליך המדעי עצמו בתוך האקדמיה. כלומר, ממש, כשאנשים חוקרים, נגיד ביולוגים חוקרים, אז אנחנו מבינים שיש איזה מרחב תיאורטי, ששם אתה יכול להביע תפיסה, להביע איזשהו מודל מסוים של ככה עובד איזה מנגנון חילוף חומרים בתא, ומישהו אחר יכול להביא משהו אחר, ויש איזה מרחב נקי כזה, שבו אם מישהו אומר משהו, אתה לא אומר, אבל אתה בכלל לא בסדר כי אתה ככה וככה. כלומר, עלבונות אישיים לא רלוונטיים פה. כלומר, אנחנו מבינים שיש לנו איזה מרחב נקי, ואם אתה כועס על מישהו, אין מה לעשות. אם אתה רוצה שהניסויים ייתנו תוצאה מסוימת, זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי מה אתה רוצה שיקרה, כי יש את המציאות. אז הם ממש במפורש, מרקס הורקהיימר ותיאודור אדורנו, מבהירים שהתיאוריה הביקורתית שלהם, היא רוצה לפרק את המרחב התיאורטי הזה. כלומר, התשתית של מה אמור להיות מדע, שזה מרחב שאמור למקסם קשר לראיות דרך מושגים ברורים, ועם נורמות שיח, כלומר, אתה לא מתקיף מישהו אישית, אז את כל הדבר הזה הם באמת רוצים לפרק. הם באמת מדמיינים, מה שהם כנראה מדמיינים, זה מין לא קשה, משהו שלא מפריע לאינטואיציה שלהם. אבל למה הם עושים את זה? זאת אומרת, אוקיי, כאילו, אתה חוקר מדעי החברה, סבבה, מה, אתה כזה טיפש שאתה לא יכול להפיק מחקרים עם לוגיקה? זה בעצם המקצוע שלך, להפיק מחקרים תקפים בעזרת לוגיקה, בעזרת ניסויים. מה מניע את כל הדבר הזה של מלחמה במחשבה הרציונלית כשלעצמה? אז הם באמת לא חושבים במונחים כאלה. הם באמת לא רואים את המציאות הפיזית כדבר מהותי, הם באמת לא רואים את זה ככה, הם מתייחסים למדענים, צריך להבין את זה, הם מתייחסים למדענים, נגיד לביולוג או לכימאי או לפיזיקאי, כמו נגיד שאירופאי רואה ילידים ברברים, כאילו ככה הם באמת חושבים, ה-little savant, מישהו שחושב בקטן, המהות מבחינתם זה החברה,
זה המבנים, התפיסות החברתיות בכללותם, הם חושבים שהם תופסים את זה, הם חושבים שהם רואים את הכוחות החברתיים, את הנורמות האלה, בתור הדבר העיקרי, שכולה את האוכלוסייה בתודעה כוזבת. זה הדבר המרכזי, וזה הדבר שחייבים בכל מחיר לשבור. זה מה שהם רוצים. וכל דבר שמפריע, זה דבר שלילי. ואם הם רוצים להגיע למסקנה מסוימת, ועדויות לא בדיוק תומכות בהם, או כאילו ראיות, אז זה לא כמו מדען נגיד רגיל, שינסה כאילו לשבש קצת, לעוות קצת את הניסוי שלו. הם תוקפים את המהות, הם אומרים, אסור לך, אין דבר כזה חוקר תיאורטי, אתה חוקר, אתה בן אדם פוליטי, אתה קודם כל בן אדם פוליטי. כלומר מבחינתם, אתה לא חוקר ראשון, קודם אתה אישיות פוליטית ראשון, עם מטרה שהם רוצים שתזדהה עם המטרה שלהם. אני קצת לא מבין מה בתיאוריה הזאת קדם למה. אני אתן דוגמה מהרעיון שהיה לי שבוע שעבר עם הזר מקדונלד, על הספר הבאמת יוצא דופן שלה, When Race Trumps Merit, כלומר כשגזענות או גזע מתגבר או מחליף או מביס את המריטוקרטיה, בעצם התרבות שבה מי שיותר טוב, אז הוא מקבל יותר דברים טובים. זאת אומרת, אם אתה יותר מוכשר לשבת בכיסא מול המחשב 15 שעות ביום או 10 שעות ביום בשגרה, אתה תהיה מתכנת בגוגל, אבל אם אתה פחות טוב, אתה לא תהיה מתכנת בגוגל, גם אם אתה שחור, גם אם אתה לבן, גם אם אתה חד מיני, רב מיני ורב זירתי. ומה שהיא אומרת בספר שלה, אני אתן לה דוגמה מאוד מאוד יפה, היא אומרת, כיום הרבה מאוד שומעים בתקשורת ושומעים מהאקטיביסטים האלה שדיברנו עליהם בפרק שעבר, שגם מצלמות המהירות הן גזעניות. שימו לב, גם המצלמות, זאת אומרת, אם מצלמה, לא שוטר שבא ועוצר יותר שחורים בגלל שהוא מזהה, לא, מצלמה שמזהה לוחיות רישוי ומזהה את המהירות האמפירית שלהם. אם המצלמה תופסת יותר שחורים מאשר לבנים, אז יש משהו בעייתי במצלמה, כלומר גזענות. בעייתי, מה זה בעייתי? זה הרי המבנה הסיסטמי של החברה, זאת אומרת, אם לבנים יצרו את המצלמה ותכנתו אותה, והיו בפקולטות שדיברו על איך בכלל עושים מצלמה כזאת שקולטת מהירויות, וזה כנראה מראש, היה פה איזה עיצוב של כל התהליך הזה, באופן שיתפוס יותר שחורים. זה לא ששחורים מפרים את החוק יותר, או נוהגים בצורה יותר אלימה, או בכלל, אתה יודע, תומס סואל אפילו יגיד שפשוט הגילאים שלהם, מבחינת ממוצע גילאים יותר נמוך, ומי שבממוצע גילאים יותר נמוך, עושה יותר עבירות תנועה מאשר סבא בן 70 שבקושי רואה ונוסע ככה קרוב לעגל. אז זאת אומרת, מה שאני בא ושואל בקשר לדברים שאתה אומר, אני רוצה להתחבר אליהם, זה את הדבר הבא. האם הם כל כך רוצים בעצם ייצוג שוויוני של כל פלחי החברה, כל גזע וגזע בכל המקומות, זאת אומרת שיהיה אותו אחוז של שחורים שיש בחברה, 13% בארצות הברית, כמו בחברה, אז ככה שיהיה מנכ"לים, וכמו בחברה ככה שיהיה מפרי עבירות מהירות, וכמו בחברה בבתי הכלא, ולא יותר מזה. אם זה מה שבאמת מטריד אותם, או שיש להם איזה מין מטרה אחרת, שהיא אולי חיצונית, כי הרי ברור שהלוגיקה מאפשרת להגיד משפט כמו, כלומר, היעדר הלוגיקה או מלחמה בלוגיקה מאפשרת להגיד משפט כמו, מצלמות המהירות הן גזעניות, אבל זאת באמת המטרה שלהם, רק הסיפור הזה של השוואת שחורים בבתי הכלא, שחורים באוכלוסייה הכללית, שחורים כמבקרי מוזיאונים וענייני טעם, כלומר זה המטרה, מטרה היא מטרה של מלחמה בגזענות, או שיש להם מין משהו אחר שמעסיק אותם בעצם, ושבאמת מפריע להם וזה רק כלי, כלומר, כן. ברור למה הלוגיקה קשורה למטרה הראשונה, אבל כן. אולי יש מטרה אחרת. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד, היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7.
מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. אוקיי, אז כן, זה משהו שאנחנו, מי שמסדק ימין לדעתי צריך לשים לב לזה. באמת אי אפשר להיכנס רק בשדה הקרב הזה של האם יש שוויון או אין שוויון במקצוע משם, כי זה באמת רק כלי. המטרה היא לעורר אנטגוניזם, זה גם מה שדיברנו פעם שעברה, כמה שזה נשמע נורא נורא קשה. המטרה היא לעורר אנטגוניזם, ואנחנו רואים את זה גם אצל מרקס וגם אצל ההוגים בתחומים אחרים, גם בתחום הגזע. בגלל זה הציטוט המחריד הזה שבעצם הבאתם ממרקוזה, שהוא בעצם, הוא כיוון, הוא אומר שעכשיו אפשר להשתמש בשחורים בתור הכוח המהפכני, והוא בחשש ששחורים יתעשרו, כלומר, כי אז הם לא יהיו כוח מהפכני. אז כן, יש פה בעצם, אם ננסה להתחבר, זה באמת קשה להתחבר לצורת החשיבה הזאת, אבל שוב, לפי דעתי זה חייב להיות משהו פשוט, כי אנחנו רואים יותר ויותר אנשים שמונעים על ידי הדבר הזה, שתומכים או כאידיוטים שימושיים, אתה יודע, אידיוטים שימושיים זה אנשים שבעצם יושבים מהצד ומתערבים יותר מדי, אבל אנחנו רואים גם הרבה מאוד אקטיביסטים כאלה, בעיקר בארצות הברית, אבל גם בארץ אתה מתחיל לראות את ההטרלה הזאת, כלומר, את החשיבה הכל כך אישית, ומתקפות אישיות, משהו להט דתי ומשיחי שנמצא בתוכם, ואם זה לא היה פשוט, אז זה לא היה מחבר אנשים בצורה כל כך מהירה. אז וואלה, כבר עברו 15 דקות, עוד לא הסברנו בצורה פשוטה, כנראה יש בזה בעיה, כי אנשים לא יושבים, אתה יודע, ומדברים על הדבר הזה ומשתכנעים, וכנראה זה משהו מאוד מאוד רגשי, מאוד מאוד ראשוני, כן. שגורם ללהט הזה. כן, כן. אז מבחינת מניעים בסיסיים, אז קודם כל, אם אתה צריך לפתח, אם אתה נכנס לראש הזה, אנטגוניזם לחברה, כלומר אתה צריך להרגיש שהחברה בתשתיתה יש בה משהו לא בסדר, בתשתיתה היא מפלה, בתשתיתה היא גזענית, בתשתיתה היא מדירה נשים, עכשיו, חלק מהביקורות האלה באמת ראויות להתייחסות, אבל הגישה הזאת היא לא מכוונת לנסות למצוא פתרון. נגיד אם ניקח את ארצות הברית לרגע זה לא, בואו נחשוב רגע איך אנחנו משפרים באמת באיזו תוכנית מוסדרת, איך אנחנו משפרים חיים של אוכלוסייה מסוימת. זה לא אוריינטציה של אנטי, וגם אוריינטציה לאנשים אחרים, לאלה שנגיד רואים את עצמם כיותר כמובילים, הם תופסים את עצמם טוב, נגיד, כל אחד שיחשוב על עצמו, אם אני הייתי מנהל את כל העניינים, אתה יכול בקלות לחשוב שהאינטואיציה שלך יכלה לעשות דברים יותר טוב ממה שיש עכשיו. היית מבין שיש מישהו נורא עשיר, אז אין בעיה לקחת לו כסף ולהעביר לעניים. כאילו, התחושה שאתה צריך לפרק את המציאות, ואם אתה רק יותנו לך לנהל את עניינים, אתה תרגיש שזה יעבוד טוב. כאילו, זה האינטואיציות כאילו בסיסיות, כאילו, של אנטגוניזם. אז זה בעצם שנאה לחברה, ומחשבה שעל ידי באמת, אם ייתנו לאנשים הטובים באמת, אלה שהם חסרי פניות, אלה שהם אובייקטיביים, להיות שם בתפקידים האלה, שבעצם תפקידי מפתח של הבירוקרטיה ושל המדיניות ציבורית, הם יוכלו לעשות דברים יותר הוגן, יותר טוב, יותר צודק. כן, וגם רק צריך להבין שאין תוכנית, כלומר מרקס נתן איזשהו משהו שנראה קצת כמו תוכנית, וזה גם לא תוכנית, אבל נגיד המרקוזה הזה, הוא לא מסביר איך הדברים, הוא גם אומר שהוא לא מסביר איך הדברים יעבדו. עכשיו במקום, בואו ננסה לחבר את זה קצת למציאות של היום, ולראות איך הדברים, איך התיאוריה הזאת היא כן משפיעה. זהו, וגם ננסה לראות איך זה קורה באמת בישראל שלנו של היום, כי אולי, הרי מה הטענה הכי חזקה לפי דעתי, נגד אולי מבקרים כמוך של הנאו-מרקסיזם, ולהגיד, אוקיי, יש כמה חבר'ה מטורללים, בסדר, הבנו, בסדר, גם בימין, גם בימין השמרני, יש חבר'ה מטורללים, חבל על הזמן, למה בכלל לתת להם תשומת לב? אוקיי, אז ככה, אז יש לנו גרעין תיאורטי שהוא אנטי חשיבה ביקורתית מובהק, זה לא שהוא לא עושה סטיות בניסוי, זה אידיאולוגי. עכשיו, החשיבה הזאת חלחלה כבר גם עכשיו למוסדות רפואיים. כלומר, בארץ
ניקח כבר בום לנחיתה פה, יש לנו את הסתדרות רופאים בישראל. ובנושא של הרי, זה נקראת הרי. אוקיי. הסתדרות רפואית בישראל. אוקיי. אז שם יש לנו בתחום של הנושא של המגדר, השיח של ראיות שניסוח בהיר מותקף. כלומר, אם אתה תנסה לדבר בשפה מדעית, אוקיי, תגיד, אוקיי, בוא נחשוב מה הכי מועיל לאוכלוסייה הזאת, על פי ניסויים אלה, על פי פרוטוקולים אלה, על פי כך וכך, אז זה לא השיח שהתנהל. כלומר, אנשים שנספגו בטמפרמנט הזה, הם יגיבו, קודם כל, הם ימצבו את השיח כאתה נגד הטרנסים, אנחנו בעד. כלומר, מיד השיח לא יהיה במרחב התיאורטי הזה, שאנחנו חושבים שזה מה שאמור להיות. רגע, אז בוא נדבר באמת, בשביל שהדברים יהיו הכי ברורים. מה אמור להיות? איך היית, נגיד, אם היינו נכנסים להרי לפני 40 שנה, ואומרים, אני מרגיש אישה, תטפלו בי, איך זה היה אמור להיראות, שיח כזה עם רופא, שיח כזה עם אותם אלה שקובעים את הרגולציה על מקצוע הרפואה, מה היינו מצפים, מה היה השיטה המדעית, כדי שעכשיו ננגיד אותה בזה שאמרת, אתה נגד, אתה חסר רגישות, אתה בעצם ריאקציונר וכל מיני דברים. אוקיי, אז מי שאפשר להעמיד כרגע מול ההסתדרות הרפואית, זה את האיגוד הפסיכיאטרים לילדים ונוער בישראל. אוקיי? שהם עדיין פועלים בשיטה מדעית. הם פועלים בשיטה מדעית, כלומר ראיתי מסמך שלהם מנובמבר שנה שעברה. וזה מסמך תגובה לאיזשהו הנחיה או חוזר של ההסתדרות הרפואית. והם, מה השפה שלהם? הם אומרים ככה, אנחנו רואים התבססות על ראיות שנאספו מאוכלוסייה מסוימת, ומשתמשים בראיות האלה לאוכלוסייה שונה מאוד היום. ואז הם אומרים, כלומר, פעם לפני, נגיד, לא יודע, 15 שנה, היה לנו... להלן פעם. היה אוכלוסייה של גברים, בני 40-50 כאלה, שפתאום החליטו לחיות כנשים, והיה גם אוכלוסייה אחרת של ילדים, בעיקר בנים, שמגיל מאוד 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 צעיר, נגיד 3-4, נמשכו לנושא של נשיות, בצורה עקבית מאוד. אז היו ניסויים שהתבססו על שתי האוכלוסיות האלה. אבל מאז הייתה התפוצצות מטורפת בפניות לבקשה לטיפול בתחום הזה. אז מה שהם אומרים, ההסתדרות הפסיכיאטרית, האיגוד הפסיכיאטרים של ילדים ונוער בישראל, להלן השיטה המדעית, לצורך השאלה שאלתי. אז הם אומרים, אוקיי, הראיות האלה על אוכלוסייה מסוימת לא רלוונטיים לאוכלוסייה אחרת לגמרי. אוכלוסייה שכוללת נוער שפתאום מרגיש שהוא המין השני, או נערות שזה בכלל לא היה. אז אתה לא יכול, זו אמירה מאוד פשוטה, אתה לא יכול להתבסס על ראיות על אוכלוסייה א', כלפי אוכלוסייה שהיא שונה לגמרי. זאת אומרת שהשיטה המדעית מנסה לבוא ולבדוק, אוקיי, בוא נראה איזה ראיות יש לנו, איזה ניסויים יש לנו, איזה דרכי טיפול יש לנו, ונבחר את דרך הטיפול שהכי בעצם מראה שיפור. נגיד, אם יש לי 3 סוגי ניתוחי לב, אבל אני לא יכול ליישם את איזה סוג שבא לי על פי דעתו של הרופא. הוא צריך להתאים, אוקיי, ניתוח מהגרפים הוא טוב כשהעורקים הכלליים סביב הלב נסתמים וצריך להחליף אותם בעורקים אחרים כי באמת סתום. יש מקרים שזה כמעט סתום ואז אני אעדיף דווקא צנתור, זאת אומרת זה לא שהרופא בא ובוחר איזה ניתוח שבא לו על פי האינטואיציה האישית שלו, על פי או האם הוא בעד חולה לב או נגד חולה לב, בדיוק, נכון. בגלל שהם אוכלוסייה חלשה. שוב, חולה לב הם אוכלוסייה מאוד חלשה. מאוד חלשה, קשה להם לעוד במדרגות, קשה להם לעשות המון פעולות, הם כל הזמן עייפים, אוכלוסייה, חלקם אפילו מאבדים טעם לחיים, עכשיו מבינים שהדבר הזה, הם צריכים לאכול פחות דברים, פחות בשר, אני לא מבין איך אפשר לחיות ככה. ובתוך הניסויים האלה, מנסים לראות מה משפיע הכי לטובה, מה מביא לתוצאות הכי טובות, ומהי פרקטיקה
לא מדעית, כלומר איך הארי של היום מתנהגים ביחס לכל התחום הזה של מגדר? אז א', כמו שאמרנו, כאילו מתבססים על ראיות שהן לא רלוונטיות. לפי אותו איגוד פסיכיאטרים שהזכרתי, הם לא מתבססים על פרוטוקולים רפואיים שהם מתעדכנים ומשתנים, פשוט לא עושים אותם, ולא עושים את ההבחנה המבדלת, מה שלנו כאילו גם ברור, שאתה צריך לראות בדיוק מה גרם לבעיה, מה הפתרונות השונים. אז האיגוד, נקרא לו בינתיים, האיגוד אומר, אוקיי, אז עכשיו אתם, כלומר, מבקרים למשל את ההורדה, הרצון להוריד את הגיל הניתוחים להתערבות כירורגית לגיל 16. אז הם אומרים, אוקיי, לא פוסלים באופן עקרוני על הסף מבחינתם, לא כולם חייבים להסכים, אבל זה מה שהם אומרים, אבל הם אומרים, אוקיי, אבל אתה צריך להגדיר למי. האם זה לילדים מי שמגיל 4 הם מתמידים במצב הזה, או למישהו שאחרי 3 פגישות, כאילו הוא מחליט ככה. הם אומרים, צריך להבדיל בין ילדים ונוער, שזה מאוד שונה. שנייה, אבל נגיד, בוא נקרא לניתוחים האלה, ניתוחים פלסטיים. יכול להיות שכמו כל ניתוח פלסטי, יש להם גם תופעות לוואי. זאת אומרת, מישהו עושה אולי ניתוח באף, אז יכול להיות שיהיה לו אף יותר יפה, אבל הוא ינשום פחות טוב. או יכול להיות שיהיה לו אף יותר יפה, אבל כשהוא יזדקן, זה יזדקן לו בצורה מעוותת. אנחנו מכירים הרבה אנשים שעושים ניתוחים פלסטיים, והם נראים אחר כך רע מאוד. לא באותה שנה, אבל 20 שנה אחר כך פתאום משהו בתהליך ההתבגרות של הגוף, הניתוח פלסטי אתה לא נראה כמו אדם מזקן רגיל, אתה נראה רע. וניתוחים פלסטיים עושים by demand. אם זה ניתוח פלסטי שנועד לשפר את המראין, לשפר את ההרגשה וכל הדברים האלה, תפאדל, עושים את זה by demand. מי שרוצה הגדלת חזה, אם מקבל את הגדלת חזה, לא עכשיו אומרים, שנייה, כמה שנים כבר, עכשיו רציתי להם הולדת, מה אתם מבלבלים לי את השכל? אתה עכשיו רופא, תבצע את מה שאני רוצה שתבצעו. מה? אוקיי, אז פסיכיאטרים, לילדים ונוער, יש להם ניסיון עם מומחיות בתחום הזה. מה זה מומחיות? זהו, אז כמובן כל מומחיות שלא מסתדרת עם האג'נדה, כמובן שהרעיון, המטרה המובהקת היא לבטל אותה. אז הם אומרים דברים כמו, כאילו נוער בגיל הזה יש המון שינויים, הורמונים באים, הולכים, זו תקופה מאוד לא יציבה. הם גם אומרים שההתפתחות הזאת בכלל נמשכת גם אחרי גיל 18, אבל אומרים טוב, בוא נגיד עד גיל 18 בוא נדבר, אבל יש פה מידע שאנחנו מכירים, שהוא רלוונטי, וממש כותבים, לא ברור לנו בעצם למה מתעלמים ממה שאנחנו אומרים, וגם לא הזמינו אותנו להיות חלק תהליך הגיבוש של ההנחיות האלה, של החוזר הזה. כלומר, ההסתדרות הרפואית היא מדירה, כאילו רואים את זה בצורה מובהקת במסמך הזה, עמדות מקצועיות שלא משתלבות עם הריצה הזאת בתחום הזה קדימה, ושבתחום בעצם מתבצעת השבירה שנשמע כמו בדיחה. מה זאת אומרת לשבור את המרחב התיאורטי? אנחנו מדענים. אז זה הקטע שלנו. כלומר, אם אין לנו את המרחב התיאורטי, אז אין מדע בכלל. אז זה נשמע כל כך בלתי נתפס שבאמת קשה לתפוס. מה זאת אומרת? אבל פה זה נשבר. זה באמת התיאוריה כאילו המופרט, מתממשת במציאות. עכשיו, חוץ מראיות, אני רוצה לדבר על עצם הרעיון של מושגים. אנחנו במדע, אנחנו רוצים, אין מין רוצה שמישהו ישחזר איזה ניסוי שלי, אז אני צריך שהוא יבין את המילים שאני אומר, אז אתה רוצה שלמילה תהיה משמעות אחת במציאות, כדי שנוכל לתקשר. אז אתה כבר עובר לנושא הבא, זאת אומרת, אוקיי, ראינו דוגמה אחת שבה שוברים את הלוגיקה, שוברים את הדרך חשיבה המדעית, איגוד של הרופאים שבעצם מעצב את ה-best practice בשביל להציב איזשהו סטנדרט שרופא שמתנהג לא בסטנדרט הזה, או שנשלול לו את הרישיון, או שאם הוא מתנהל בסטנדרט הזה אבל מתרשל בו, נגיד בטעות, לא בכוונה, הוא לא העביר אחרי 3 פגישות את הילד לניתוח לקריטת איברים, אז אוקיי, יכול להיות שהוא יתרשל, שהוא לא מספיק מבין את התפקיד, נעשה לו איזה כמה שיחות ברור, לא נשלול את הרישיון, אבל יכול להיות שאפשר לתבוע אותו תביעת נזיקין. סתם זה מה שנקרא קביעת סטנדרט בתחום הרפואה. בעצם הסטנדרט הזה יש לו משמעות מאוד גדולה מבחינת נזיקין, אפשר לתבוע רופא.
יכול להיות שרופא ביצע את הניתוח, נגיד סתם, ניתוח הכי פשוט, הכי כאילו, נקרא לזה שיש לו סטנדרט, על פי הצילומים האלה והאלה, הפתולוגיים של העורקים סביב הלב, הוא החליט לבצע את ניתוח המעקפים, וזה היה הניתוח הנכון, כלומר כל הרופאים אומרים, זה מה שהיה צריך לבצע, אבל את הניתוח הוא לא שטף ידיים לפני, הוא תפר בצורה גסה, הוא לא עקב אחרי המדדים, כל מיני דברים כאלה, זה גם תהיה התרשלות. זאת אומרת, אוקיי. הרי קובעת את הסטנדרטים האלה, ויש להם משמעויות חוקיות מאוד מאוד משמעותיות. זה לא רק ככה צריך לנהוג רופא, אבל עדיין יש לך שיקול דעת, אלא אם אתה לא נוהג ככה, אתה חשוף לתביעת נזיקין, אתה חשוף לתביעות לאיבוד רישיון. כן, אז באמת יש פה, הם עצמם לא פועלים לפי סטנדרטים. וכמו שהאיגוד אומר, לא פועלים לפי ראיות. אני כן רוצה לדבר גם על הנושא של מושגים, כי הוא מאוד משמעותי. התיאוריה הזאת, התיאוריה הביקורתית, התפתחה לכל מיני ענפים, אחד מהם זה הנושא של התיאוריית הקוויר, קוויר מתעסקים בכל הנושא של כל המיניות, ויש חוקרת דומיננטית מאוד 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 מאוד, קוראים לה ג'ודית באטלר בתחום הזה, והיא באמת במפורש תוקפת את הרעיון של משמעות שתוקפת את הרעיון שלמילה תהיה משמעות אחת. זה כבר נראה לה דיכוי. זה לב בעצם השיחה שלנו. אנחנו אומרים שנייה רגע, בואו נדבר איך אותם רדיקלים באים ומערערים את כל מושג הלוגיקה. לשם רצינו להגיע. עכשיו אני רק אגיד על ג'ודית באטלר, מדובר אולי בחוקרת הכי מצוטטת במאה ה-21, יש לה עשרות. בחמישייה, שישה פותחת. אמרתי אולי, ודאי בעשירייה הפותחת, מדובר במישהי שבמדעי החברה, במדעי הרוח, אם אתם זוכרים את הפתיחה שלי, של הממש מילים הראשונות שאמרתי, אז אנחנו מנסים להתמקד באנשים שהם לא צדדיים, הם לא איזשהו חוקר מטורלל שיש לו קביעות, והוא עכשיו כותב מאמרים, אתם יודעים ככה, למגירה, שאף אחד לא מצטט, מדובר באושייה רצינית, ואתה אומר שהיא רוצה לשבור את הרעיון הזה שלמילים תהיה משמעות ברורה בעולם האובייקטיבי. כלומר, מילה, דבר במציאות. זה נשמע כל כך מופרך, כאילו בוא נתעלם מזה, כי זה מופרך. אבל זה מתממש ברפואה. אז רגע, בוא ניתן סתם דוגמה הכי פשוטה לזה. ברור שיש דברים פה בספרייה שנקראים ספר. נכון? עכשיו, החוברת הקטנה הזאת של הנריק איבסן זה מחזה מאוד מוכר שנקרא בית הבובות. האם זה ספר? לא לגמרי ברור. זאת אומרת, הוא כבר בתחום האפור, זה לא בטוח ספר, זה מחזה, זה כריכה רכה, זה פחות מ-70 עמודים, אולי זה איזה מין כזה דיזרטציה, או חוברת, או אולי נקרא לזה מחזה, מדינת היהודים של הרצל, חוברת קטנטנה, שוב, אני בטוח שהיא גם יוצאה בברושור, או הוצאה סיכום שלה. האם זה ספר? לא לגמרי ברור. עכשיו, ברור שיש פה דברים שכל האנשים, אפילו האקטיביסטים הכי גדולים, אלא אם כן אתה תיכנס לשיח אקדמי בתוך המאמר, שכולנו נסכים שהם ספר. שכולנו נסכים שהם עונים להגדרה, הם בליבת הזה. עכשיו, אם בשם זה, שיש גם פה בספרייה עיון הזאת, דברים שהם ספק ספר, משהו באפור, אז אם בגלל זה שיש דברים שאנחנו נתווכח עליהם, אז בעצם אין דבר כזה שנקרא ספר, אז זה בעצם מה שהם עושים, זה מה שאני מכיר, מה שהם עושים. אין דבר כזה גבר ואישה, כי יש, נגיד, בוא נניח שאתה יודע, נתפרע 10% מהאוכלוסייה שהמיניות שלו לא ברורה לו, או שהוא עם משיכה מינית שהיא לבני אותו מין, או שהוא קוויר, או שהוא לא יודע לגמרי מהו, או שהוא טרנסג'נדר והוא רוצה בכלל להיות במין השני, לא יודע מה המשמעות של הדבר הזה, עיין ערך what is a woman. אז אם בשם זה שיש דברים שלא נכנסים להגדרה, כמו, שוב, נתתי פה שתי דוגמאות שאולי הן לא הכי טובות, אבל הן כן דוגמאות שהן מסבירות על התחום האפור של שם עצם שנקרא ספר, ולא מילה תואר או דברים, אתה יודע, כמו, מה זה גזענות? וואלה, עכשיו, אז זה בעצם מה שג'ודית באטלר אומרת, בשם זה, שיש דברים שהם בתחום האפור, זאת אומרת שהכל בתחום האפור, ובעצם אין משמעות ברורה למילה ספר.
כן, הרעיון זה, כן, היא לקחה מהרעיון הפוסט-מודרני שאמור, באמת יש לו מטרה לפרק את השפה, ומקרי קצה זה גם אחד הכלים לעשות את זה, להגיד רגע, אבל זה ממש, אפילו הספרים, כאילו, ממש מדברים על הדבר הזה, כאילו, זה אחד הטריקים, אחת הדוגמאות אפילו שמשתמשים בהם, לדעתי פוקו עשה את זה, כן. אז קלטת לדעת גדולים. אז אם ככה אני בטוח שזה לא במקרה, כנראה קראתי את הדוגמה המופרכת הזאת. יכול להיות. אז הקטע הוא שבאמת המטרה היא לפרק את המושגים, אבל בכל מיני דרכים, נגיד מה שהם עשו בתחום הזה של התיאוריית הקוויר, זה להפריד בין מין ומגדר. אז קודם כל עשו את הטריק הזה של אוקיי, ביולוגית, לכבד, זה המיוציות הביולוגית. יש לנו גבר ואישה, אבל אנחנו כולנו יודעים שהחברה בעצם יש לה ציפיות מסוימות מנשים, שהם התנהגו ככה, ציפיות מסוימות מגברים, ואז הם מדגישים את הדבר הזה, ופה יש גרעין של אמת, כלומר הרבה פעמים האקטיביסטים הגדולים הם לא דבילים מוחלטים, הם באמת רוצים להיות יעילים בהעברת המסר, אז הם מוצאים משהו שהוא כן נכון, כלומר כן יש משהו שרציונליזציה מוגזמת היא יבשה וקרה ואנחנו מבינים שהיא פספסת משהו, זה נכון, יש אלמנט של חברה שמצפה מנשים לעשות ללדת, להוליד ילדים וכאלה. אז הם לקחו ואז הם יצרו את המושג מגדר, ואז שם היה אפשר הרבה יותר לייצר, להגיד שיש רצף, ואז בשלב הבא... רגע, בוא נראה שאני מבין, זאת אומרת, יש את המין הביולוגי, לא מעניין אף אחד. זה, אתה יודע, אוקיי, נכון, יש את זה, אבל זה לא מעניין אף אחד, ואתה יודע מה, לדעת ג'ודית באטלר, זה גם כאילו, זה מעניין אותך, כי אתה חושב שיש לזה משמעות, לא, אין באמת דבר כזה, זה סתם אשליה, זה הבניה חברתית, כמו מצלמת מהירות, אז גם זה הבניה חברתית, לראות את ה-XY בתוך המיקרוסקופ, זה הבניה מגדרית. לא רואים את זה במיקרוסקופ, רואים את זה במיפוי DNA, ורואים את זה אולי דרך זה שיש לך אשכים. אבל היא באה ואומרת, מה שאתה בא ואומר זה שהסיפור הזה עם המגדר זה יש כל מיני תפקידים חברתיים. עכשיו, נניח שאני שוטף כלים ואני אוהב ניקיון ואני שונא נגיד למלא שמן מנוע ברכב שלי, אז יש לי פה כמה תפקידים מגדריים של אישה. ואז בעצם בגלל שאני לא חלק מהסטריאוטיפ באופן מוחלט, זאת אומרת, אני כן אוהב כדורגל, אני כן אוהב, לא יודע, פודקאסטים, נגיד 90% מהמאזינים שלי הם גברים, כנראה, אז גם אני גבר, ועוד כל מיני דברים, אני אוהב נשקים, אז כנראה שבעצם אני מעורבב, אני גם קצת אוהב לשטוף כלים, והסיפור הזה של הניקיון, ולא אוהב לשים שמן מנוע, וגם כדורגל ופודקאסטים, אז כנראה משהו מעורבב, ולכן אי אפשר להגדיר אותי כבר כגבר מבחינה מגדרית, כי אני על הרצף, אני מעורבב, אני לא רק פה. כן. נכון, זה מה שהיא אומרת? כן, המטרה היא כמה שיותר להרבב. אז בעצם גם אני קוויר, לפי ג'ודית באטלר, אז גם אני קצת קוויר, כי אני לא לגמרי בכל הסטיגמות אחד לאחד, כמו, שוב, בהגדרות המאוד, כשאתה קורא ספרות נאו-מרקסיסטית או קווירית, אתה אומר כאילו, די, נו, באמת, אין, אפילו לפני 200 שנה או 300 שנה, כשגברים היו גברים ונשים היו נשים, לא היה אף גבר שעונה לכל הסטיגמות, ואף אישה שעונה לכל הסטיגמות, גם אם הם ניסו, זאת אומרת, ניסו זה הבניה חברתית כבר, זה כאילו, אוקיי, אני רוצה להיות כזה שמחליף שמן מנוע, טוב, אני אראה כדורגל עם החבר'ה, כי אז לא יהיה לי חברים, כאילו... כן, אז בעצם לקחו ההבדלים באישיות, ועכשיו בעצם משתמשים בזה כדי לפרק את המושג של המגדר. מה שקרה בעצם, אבל באטלר כבר עברה בשלב הבא, שבעצם המין עצמו, הביולוגי עצמו, עכשיו גם הוא, יש לה משפט, sex turns out to have been gender from the start. כלומר, תמיד פשוט יגידו את הדבר הבא שמאפשר לערער. זאת בעצם המטרה. עכשיו, נגיד פייסבוק או כל מיני גופים גדולים כאלה, עכשיו נותנים לך לבחור לא רק בין זכר ונקבה, יש לך כבר 50. אז מציגים את זה תמיד בצורה מאוד מוסרית, משתמשים בכמה שאפשר בטענה שאנחנו מוסריים יותר, כי אנחנו מכבדים יותר. אז יגידו, לא, אנחנו חייבים לכבד את הדמי-סקשואל, מה שלא יהיה. אבל לא משנה, יש כזה, יש כל מיני, יש מלא. אבל באטלר כבר כתבה לך בתיאוריה שלה כמה מגדרים היא רוצה שיהיו. בסך הכל.
כמספר בני אדם? כמספר בני האדם. למה? כדי שהמושג יאבד את משמעותו. כלומר, שהמושג מגדר, זה לא שרוצים להשאיר אותו, לחפש ניואנס, לדייק לבן אדם, המטרה היא מאוד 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 פשוטה פה. דיברת על פשטות, זה הפשטות. המטרה היא לפרק את המשמעות של מילים. זה הרעיון. בתפיסה שאמרנו שבאמת, האוריינטציה הזאת היא לא מתייחסת למציאות. המציאות היא לא המוקד. מה שמשמעותי זה אלמנטים של חברתיים, מבנה של החברה, שזה המבנה של השפה, שזה הנורמות של החברה. כל הדבר הזה נתפס כדבר עוין שצריך לשבור. כלומר, יגידו לך משהו כמו אתה לא חופשי, למה? כי אתה משתמש במילים שהחברה יצרה עבורך. בגלל זה אתה מוגבל בחשיבה שלך. אז רגע, אז עצור סוסים. אם אני לא אשתמש בשפה שהחברה יצרה עבורי, אף אחד לא יבין אותי. כאילו, אוקיי, אני עכשיו רוצה, אתה יודע, אפילו יש את הבעיה הזאת במעבר בין תרבותי. זאת אומרת, אם אני אלך לסטארבקס ואני אבקש can I have upside down coffee, כאילו נתרגם מעברית קפה הפוך, לא יבינו אותי. אוקיי. אני לא יקבל את הקפה שאני אוהב. זהו. קפה שאני אוהב, אתה יודע מה, זה אפילו לא רציונלי, זה רגשות. הרגשות שלי לא ימולאו. אני אהיה אומלל, אני אבזבז המון כסף, אני אגיד להם, no, I didn't mean that. בעברית, אני לא התכוונתי לזה, אני התכוונתי למשהו אחר, זה, do you want cappuccino, we have frappuccino, אתה יודע, סטארבקס הם מטורללים לגמרי, וצריך להכיר את הדת הזאת. ואתה לא מבין, עד שאתה לא מבזבז איזה $40, מה בעצם הקפה הפוך שאתה רוצה שינחם אותך. בקיצור, אם אתה לא תשתמש בשפה שההבניה החברתית כפתה עליך, אף אחד לא יבין אותך, אתה לא תהיה שמח, אפילו לא קצת. אז אתה חושב במונחים של פונקציונליות, אתה אומר שפה מאפשרת תקשורת, ולכן אני צריך את השפה, שזה מה שיש, זה תקשורת. כי אני לא יכול לבד, אני לא אטום בודד. כן, בדיוק, אבל ג'ודית באטלר פשוט לא חושבת במונחים האלה. היא לא מזמינה קפה. היא מזמינה אולי קפה יקר, מכינה לעצמה. בטח עם אישה מאוד עשירה. לא, אבל היא לא חושבת במונחים הפונקציונליים, צריך להבין איך היא חושבת. היא באמת חושבת שהיא יכולה לשנות לגמרי את המושגים הכי בסיסיים שאנחנו מתקשרים איתם, וליצור איזשהו משהו חדש. זה באמת התפיסה שלה. עכשיו, היה שיחות בסנאט, ראינו שופטת לבית משפט העליון, ואז מישהי שאלה אותה, מה זה אישה? כאילו מישהי שמועמדת להיות שופטת בבית משפט עליון. והיא אמרה, אני לא מוסמכת, אני לא ביולוגית. אוקיי? זו תשובה מאוד משונה. עכשיו, מה שבעצם לפי תיאוריית הקוויר, היא לא הייתה אמורה לענות ככה. מה שהייתה אמורה להגיד, כל אחת קובעת לעצמה. לא, ההפך לגמרי. לא. מה שהייתה צריכה להגיד, אני לא תיאורטיקנית קווירית. אוקיי? עכשיו, הערעור של השפה הזאת, הרבה אנשים חושבים, טוב, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה, זה, או לא יבינו, זה לא הפואנטה. הפואנטה היא שכדי שאנשים יוכלו, אנשים לא יהיו מסוגלים להשתמש ברציונליות שלהם, במושגים שלהם, כי הם לא יודעים כלום. הם צריכים לפנות למומחה. שזה נגיד ג'ודית באטלר, או החברים המומחים שלה. מה שהם יוצרים פה בערעור השפה זה לא חופש מוחלט. מה שהם יצרו פה זה תלות מוחלטת על ג'ודית באטלר, שתסביר להם מה המושג אומר בכל רגע נתון. וואו, זאת אומרת שבעצם מחברה שמתיימרת להיות חברה פתוחה, שבה כל אחד יכול להפעיל את הלוגיקה על מנת להגיע למסקנות על סמך עובדות ראשוניות, כמו אם מישהו נסע מהקמ"ש בכביש עירוני של 50, אז הוא עבר עבירה כזאת וכזאת, לא משנה אם הוא שחור ולבן, הוא אמור לקבל קנס, ולכן לא צריך שוטר. מצלמה יכולה לעשות את זה ולשלוח את הדוח הביתה, יותר זול, יותר אמין, כן. פחות גזעני. כן. אבל בעצם בזה שלקחנו את הלוגיקה ואמרנו אין לוגיקה, ויש מערכת לא מוגדרת ומאוד מעורערת, שרק ניתן מעט יודעים אותה, אז בעצם הגענו לתחום של סוג של דת מעשית שכזאת, או סוג של תיאוריה שרק המומחים שלה יודעים אותה. זאת אומרת, נגיד סתם בדת אחרת שאנחנו מכירים בהלכה, אז
כל מי שלומד בישיבה ומפעיל את כללי ההלכה, בעצם מבין ויודע מה עושים במצב X, מה עושים במצב Y, מה זה נחשב בישול, מה לא נחשב בישול, גם אם יש מחלוקת לגבי ספר, אם הוא ספר או לא, או חוברת, או פמפלט, או דיזרטציה, לא נורא. אוקיי, אז יש לנו את מקרה הקצה, אבל כולם מסכימים שאם אתה לוקח סכין ודוקר בלי התגרות, זה רצח וכו' וכו'. והתיאוריה הזאת שמערערת את הלוגיקה, היא בעצם מחליפה את הלוגיקה בשלטון המומחים יודעי הכל, שאין אפשרות בדיוק להיכנס למעגל שלהם, אלא אם כן הם מקבלים אותך למעגל. זאת אומרת, אין דרך חיצונית להגיע למומחיות בתחום שלהם, אלא אם אומרים, אתה כשר. נכון, נכון, והאיגוד הפסיכיאטרים לילדים ונוער של ישראל לא כשר. לא כשר, כי הוא אמר דברים שלא משתלבים עם הנרטיב. אז הם אסור להתייעץ איתם, אסור לדבר איתם, אסור להתייחס אליהם כמומחים. כי התפיסה הזאת, נגיד הבטלריות נגיד, או נקרא לזה בינתיים ככה, גם הייתה גם פמיניסטית מאוד ידועה קהל הגוף. היה סיפור כזה בימי הביניים שהייתה קבוצה נוצרית שמאוד סגורה, שבעצם של מומחים שדנו לגבי מהות המלאכים או משהו בסגנון הזה, והם הכניסו למעגל שלהם רק את האנשים שמראש הסכימו איתם לגבי התיאוריה. אני לא זוכר בדיוק איך קוראים לזה, מי שמדבר על זה הרבה זה אלעד פרסמן והחבר'ה האלה, אתה בטח זוכר את זה בכך. זה לא. אוקיי. אז כן, אז הערעור הזה, קל מאוד למכור אותו בתור אנחנו שוברים מוסכמות מיותרות, אנחנו שוברים נוקשות, ככה בעצם מוכרים את זה, אבל בפועל זה בעצם יצירת ריכוזיות מטורפת. אבל האבסורד הוא שהרעיונות האלה של בוא נשבור את המשמעות של מילים, זה הגיע עד למילון, כלומר מילונים רציניים, פתאום מחליפים לך את ההגדרה של man, של woman. כדי להתיישר עם הגמישות הזאת. אז למה הם כותבים מה שתיאורטי, כאן את קווירית מגדירה כוומן? כן, כן, כן. במסמך של משרד החינוך, מסמך הנחיות של שפ"י, שירות פסיכולוגי ייעוצי, בארץ, בישראל. בישראל, בארץ, אז יגידו, לא יגידו המין של הילד, יגידו המין שהוכרז בלידה. כלומר, מין זה לא דבר אובייקטיבי, שוב, אובייקטיבי זה לא אוהבים את המילה הזאת. זה רופא... הרופא סתם החליט, הרופא שהיה באותו יום במשמרת אחרי 25 שעות, אז הוא אמר... רגע, חשוב לנו מה הוא אמר מצד אחד, אני לא יודע למה. למה בכלל זה קיים? למה היה כתוב מין? שלא היה כתוב. כלומר, זה די כזה סותר את עצמו. אם זה באמת לא כזה חשוב, מה אותו רופא במשמרת אחרי 25 שעות אמר טוב, מה הוא רשם בטופס ומה הוא רשם משקל הלידה, אז נכון, משקל הלידה, אני לא צריך למלא עד היום כשאני ממלא תפסים ממשלתיים של נגיד רצון לקבל דרכון, אז לא, כן כותבים לי, זכר או נקבה, מה אני, או מין שהוכרז בלידה, אבל לא כותבים משקל בלידה ולא כותבים הרבה פעמים אורך האמה. בדיוק. לא כתוב, כי זה לא רלוונטי, אז קצת כזה... כן, אז שוב אתה מנסה להפעיל את הלוגיקה על הדבר הזה, שזה אנטי-לוגי. אבל הם באמת יגידו שההגדרה של הבחנה בין גבר ואישה, יכולת גם לעשות הבחנה בין, לפי מספר השערות ביד שמאל, או לפי גודל האוזניים. מבחינתם זה שרירותי לחלוטין. אם תגיד... אבל אתה יודע, המין האנושי מתרבה בצורה מסוימת שפתאום כן ההבחנה הזאת רלוונטית, אז זה כאילו המציאות, זה כלומר, כשאתם תנסה לקשר להגיד, רגע, המציאות, אז אתה תקבל עוינות, יבינו מיד קודם כל שאתה לא מומחה גדול, אתה מדבר במציאות, לא מדברים מציאות פה, מדברים קונסטרוקטים חברתיים, ובאמת שמעתי בדיוק מישהו שדיבר על זה, הוא אומר כאילו בהגזמה, תיאוריית הקוויר, אתה יכול להגיד, אם תגיד למישהו מתיאוריית הקוויר, אבל בני אדם מולידים תינוקות, אז הוא יכול להגיד, לא, בני אדם גם מייצרים נעליים, הכי חשוב זה ייצור נעליים, נשמע כאילו הזוי לגמרי, אבל אני ראיתי, במקרה הלכתי לשמוע הרצאה, כאילו ביוטיוב, חיפשתי הרצאה של תיאוריית הקוויר, המשפט האחרון של ההרצאה, אני עם כל כאילו כמה שאני מכיר את הנושא, הייתי צריך לשמוע את המשפט הזה 6 פעמים, כדי להבין שאשכרה אמרו את זה, אוקיי? האישה הזאת, בסוף ההרצאה, גם אחרי זה ראיתי את זה בטקסט, זה קטע מרכזי אצלה. תיאוריית הקוויר לא אוהבים את הרעיון הזה, שילדים מייצגים
עתיד, ויש להם משמעות בתור, כאילו את המשמעות לתינוקות. אז היא בעצם מציעה את הרעיון של להחליף את הילדים ביולוגיים איך היא קראה לזה? microbial progeny, כלומר היא מתכוונת, במקום, היא מדבר על פלסטיק, אז במקום שנחשוב על העתיד שלנו כילדים הביולוגיים שלנו, ההמשך שלנו זה מיקרובים שגדלים על פלסטיק שזרקנו לים, אוקיי? זאת הרצאה אקדמית, וזה המשפט, משפט משמעותי אצלם. זה באמת חוסר שפיות, כלומר, מההתחלה יש פה באמת התנתקות מהמציאות, לטובת חשיבה במונחים של מציאות חברתית, שהקיימת היא רעה, ואנחנו נחליף אותה. זה באמת האוריינטציה, ומציאות באמת אין לה משמעות פה, כאילו קשה להפנים, אבל בגלל זה אני בא מנסה להסביר את ההסתכלות הזאת. כן, אז הייתי רוצה שבשלב הזה אנחנו ניפרד עם המאזינים, ונגיד להם תודה רבה, ואנחנו נמשיך לדבר בפלטפורמה של על המשמעות פלוס, ככה קצת יותר באמת על איך נראית חברה שנשלטת באמצעות מומחים, שמשתמשים במושגים כל כך לא מובנים. אז תודה רבה צבי, ואנחנו ממשיכים עם על המשמעות פלוס. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.